איך אתה מסכים בזרם כזה? ראית מים על כל העולם? כן. איך אתה משפיך בזרם כזה? אתה מעלה את הבחורה לתקרה. טל, אתה משפיך בזרם כזה? טל, אתה משפיך בזרם כזה? אתה מעלה את הבחורה לתקרה. המניקים הולכים סופנים למחברת אותם. זה לא יכול יחסך את כל המשרה הנקייה, איך זה לא זה לא יכול להיות שם לא בבית. זה לא יכול להיות, אולי הם שיכורים. רק אבא שממשיך לישון. למה? אבל זהו, נגמר ליה. כן. איך הייתם תאיר? מה? איך הייתם תאיר? אורי התקשרה, אמרה התקשרה לאורלי, ואורלי התקשרה אלינו. מי גר בבית הזה? מי גר פה, ליה? ליה, מה תגידי, אבל אני מצלם את הכל. אבל אל תגידי שמוליק, למה שמוליק יקר. מי? שמוליק. איפה טל? טל! טל! איפה אתה? מעבירים את זה אחר כך למחשב. אני שם את זה בווי. אני מעלה את זה לישר בזה. יאללה, בסיבה. אנחנו מוצאים לו כמה ימים מהמשרה והוא חושב שהוא לא יכול. מה קורה, ארנון? כי האוטו פה. ירדן. מי? ירדן. מה קורה ירדן? מה העניינים? כי האוטו שלהם פה. האוטו פה ובגדים פה. עכשיו לקחתי להם בדלת שעה ובכל... לא? אולי קרה משהו. בסדר, אתה בא לך נכון. מה יש לזה מצב? שום דבר, כי הכל רצוי מסביב, אין לך מה ידע. ככה שמאלה, הם עדיין לא חזרו עם זה.
מה הם? עדיין לא חזרו? בטח שהם חזרו. דיברתי עם 4 שקיר. כן? כן, מזמן הם חזרו. יש פה עדיין קצת על כשהשמש שוקעת, יש קצת על הפלאי. לאן את בורחת לאן? ליליאן עכשיו קמה, היא נראית כאילו קמה לתחייה. אני ערכתי את הריח, אבל לא, אמרתי בטח. יש פה כל כך הרבה אורחים שבטוח מישהו עושה משהו. בוא'נה, יש פה זהו, צריך לבוא לכבות את זה. טל, נכון אמרת לי... בחור ליליאן. שיוצא מפה עוד עשן, לא בטוחה שזה מספיק. אנחנו לסיבוב, מסביב אנחנו נגיע. אוקיי. מהסליים יוצא עשן. אתם באים מסביב השן לשמור בטריה. לא, כלום, אתה לא תבין. נראה לי מהסליים עדיין יוצא גחלים יש לנו. מה זרקו פה? אני לא... זה... מה הם עשו על האש? קרניים של הירח העירו על איזה... מוזר, הם אפילו לא עונים, זה לא הגיוני, כנראה מה זה שקורה. מי מחייב אותה? חשבתי שטויות מכירה זיזי טריפו. מפרק, עוד שהפלת לי את הפלאפון. שברת לי את העין, מה? אתה עם הפלאפון שלך. עד שהוא לא יפריך לך בידיים. אתה יודע מה? הנה רון גם. זין אחר כך רוצים לך לראות את ה... הנה רון עולה. אוי, נתקע לי הברך. מה רון הולך? אמא שלי, חכה, הפלאפ, איי! הבן זונה נתקע לי הברך. זוז רגע. זה פשוט מעשן. יא. ליליאן. נתקע לי הברך. ליה. ליה אדוני. מוטי אני אומר. עזוב אותך שטויות. חכה שנייה, הפלאפון, תיזהר. בוא אני אספר איי! לך זוז, נו. נתקע לי הברך. שקט כבר, יאללה תלכו די. בלישון. יופי זונה, די, נו. הולך לרופא, אומר לו רופא יש לי גז, הוא אומר טוב שבאת בוא תמלא לי את האש. אקספרס. אקספרס. הוא בא לפה בעלי. שמוליק, בוא תעשה לי את הברך. מה אתה צחק? אני נתקע ואני צוחק עליך? לא, תירגע. תראה לי את המקום. שנייה. צריך לקרות את הרגע. תפריק. די, תודה. 5 שקל, זה לא... זה בן זמן קיבלתי שפשוף. קיבלת תמונה, אחי. לא הבנתי, הם התקשרו אליי. זה קשור לכם? כן. אבל אתם לא ערכתם בכלל? אה? אבל אתם לא ערכתם? ערכנו. אבל מה עשינו בכלל שם? לא, אבל... ערכנו, אנחנו אוהבים דברים שרופים, אז לא גילינו, סתם. זה לא רוצים לתמנו. יש לך בעיה עם תימנים? תודה לאל. הוא הלך לניב. נראה לי פתאום מהיר את ניב קורע אותו מכות, מה ככה? עוד שאני מתקשר אליו, נשאלת. וואלה, הוא ילד ניב הביתה. כן, ראיתי ניב. נכון. זה עצלון מהבית של רון עד לניב, וזה עצלני. באמת אתם... קשרים, את יודעת איך זה.